וגם רן כרמי בוזגלו, ציונות בנחישות. בוקר טוב, חג שמח. אז בוא, תספר לנו למה אתם פה. משפחה בבאר שבע, בקושי קמה משבעה על אב המשפחה, ומגלה לתדהמתה שעומד ותלוי נגדה פסק דין שעליה לשלם, שימו לב, 1,800,000 ש"ח, לערבי מדהריה שטען שנפל בחנות, חנות מיתולוגית שמוכרת, חנות רהיטים בבאר שבע, וטוען שנפצע אנושות. הם מנהלים מאבק משפטי ראוי להערכה, ובין השאר מוכיחים על ידי חוקר פרטי שאותו ערבי אומלל, הוא מפזז, חי, קיים, בריא, ובעיקר נקרא מצחוק על הטמטום של אל יהוד. קיצור, עשה את עצמו. בערעור, מדובר בהונאת ביטוח, אנחנו גם רואים דברים, אתם מעלים כאן, מי זה אותו ערבי תמים שהוא מעלה כאן פוסטים של תמיכה בטרור. וואו. הקטע הוא שבערעור הסופי לעליון, אותו מיודענו השופט יצחק עמית, שימו לב, מסרב אפילו לצפות בסרטונים שהעברתי לכם שמפריחים את הטענות, זאת שערוריה. ופוסק שעליהם לשלם קרוב ל1,400,000 ש"ח, תוך 120 יום, ובמזומן. מכאן תמשיך חברתי. אז בואי תספרי לנו, קודם כל מדובר באבא שלך. מדובר באבא שלי. שלאחר פטירתו בעצם הסיפור הזה צץ מחדש. כן, הוא לא שיתף אותנו, היה לו הליך משפטי שהתנהל נגדו, שהוא לא שיתף אף אחד מהמשפחה, וגם לא אף אחד מהחברים שלו. קמנו משבעה, קיבלנו פסק דין, שאנחנו צריכים לשלם לפלסטינאים מהשטחים 1,800,000. לא הבנו אפילו במי מדובר. אני ואחי מצאנו את עצמנו, במקום לחפש מצבה לאבא שלי, אנחנו מחפשים עורך דין שייצג אותנו בערעור בעליון. מצאנו, מי שייצג אותנו בערעור זה עורך דין עמוס ון עמדן. הגשנו ערעור, במקביל... ואז שכרתם גם שירות של חוקר פרטי, זהו, בדיוק, של בלש. במקביל הכנסנו חוקר פרטי לשטחים, שגילה שמדובר בהונאה. הבן אדם טען שמיום הנפילה הוא לא יוצא מהחדר, הוא מסתגר, הוא בדיכאון, אין לו חברים, אין לו חיי חברה. הפרחנו את כל הטענות הללו, חוקר פרטי צילם אותו יום שישי ב-10 בלילה, משחק שעה כדורגל יותר טוב ממסי, רוקד בחפלות לפני שהוא הגיש את התביעה בכלל. זאת אומרת, כל כתב התביעה הוא שקרי בכלל. הגענו לבית משפט עליון בתקווה שהצדק יצא לאור. סך הכל צדק, לא ביקשנו מהם שום דבר. הם צפו בסרטון שהצגתם? יצחק עמית ראה את התמונות, הם ישבו בהרכב, עמית, דוד מינץ ורות רונן, והם פשוט לעגו לנו. פשוט לעגו לנו. יצחק עמית לעג לנו בדיון. מה זה אומר לעג? העורך דין שלו אמר, העורך דין שלי, סליחה, טען ואמר, הראיות שיש לנו הן כל כך חזקות שלא יהיה מנוס מלהחזיר את הדיון לבית משפט מחוזי. יש פה הונאה, יש פה אדם שרימה את בית משפט, הונה את בית משפט, בזבז את הזמן היקר של בית משפט, תחזירו את התיק למחוזי. יצחק עמית לעג לו ואמר לו, אני לא חייב להחזיר אותך למחוזי, אני יכול לשערך מחדש את הנזק. ואז מינץ... ובסרטון עצמו של ההונאה הוא צפה? הוא לא צפה. לא. מינץ אמר לו, המחשב... זה ערימה של תיעודים, ראיות, הוכחות. תמונות הם ראו גם את התמונות עם הכלי נשק, אבל את הסרטון, המחשב שלי היה מחובר למסך באולם, ומינץ אמר לעמית, בוא נראה את הסרטונים, ועמית לעג לו, אמר לו, אני לא מעוניין. אני לא מצליחה להבין את זה. גם אני לא. עכשיו הוא גם לא מסביר לך למה הוא לא מעוניין, כי... הוא נשיא בית משפט עליון, הוא הריבון. עכשיו, רגע, סליחה, אני רק רוצה לבוא ולהסביר משהו. מה שהוא עשה פה, יצחק עמית, בהרכב... רגע, אבל אני אשאל אותך, את חושבת שזה בגלל שהסיפור נוגע לפלסטיני? חד משמעית. זה האירוע? זה סיפור לאומני מבחינתו? בואי תראי לי חייל שהלום קרב שיקבל פיצוי של 1,800,000 על כאבי ראש, סחרחורות ודיכאון. כי אלה התלונות שלו. חייל קטוע רגל או קטוע יד מהמלחמה שלנו, שיקבל פיצוי של 1,800,000 או 1,400,000, כי עמית הפחית לי, הוא בא לקראתי והפחית לי ל1,400,000. לא הבנתי, מה להג בדיוק? אז תרחיבי בעניין הזה. מה גרם להם כביכול ללעוג לכם? שאלה טובה. באמת, אין לנו מושג. הגענו עם כל האמת שלנו, הגענו באמת... עם כל האמת שלנו, וסך הכל ישבנו בשקט... מה היה הטריגר שכביכול גרם? שום טריגר, לא היה שום טריגר. רגע, אבל את דיברת כאן על נקודה מאוד חשובה, שהסיפור פה זה המאבק בין היהודים לבין הפלסטינים, ובסיפור הזה יצחק עמית לשיטתך בחר צעד באופן מוחלט, ולכן הוא גם סירב להסתכל על ההוכחות שהביא להם החוקר הפרטי, רן. חד משמעית, רגע, ומה שזה הולך להיות, מכיוון שזה הגיע לבית משפט עליון, וזה פסק דין כבר של בית משפט עליון, זו הלכה.
מה הוא עשה? הוא פתח את הדלת לכל השב"חים, לכל הפלסטינאים, שעכשיו שב"ח ייכנס למדינת ישראל, למרות שהוא שב"ח, יחליק בקיוסק, ייכנס לקיוסק, יקנה בקבוק מים ויחליק, ויתבע עכשיו את בעל הקיוסק על מיליונים. כי למה? כי 1,400,000 יש לו בכיס ללא הוכחת נזק. למה שהם יתבעו אותנו היום על 100, 200,000? בית משפט עליון בא ופשוט פתח להם את כל הדלתות, פשוט שערי שמיים נפתחו בפניהם. השבר הוא הרבה יותר עמוק. זה לא רק בגלל שמדובר בערבי, אני לא משתמש במינוח פלסטיני, שזה מינוח הזוי. יש כאן ניתוק, יש כאן אסופה של חונטה, שיושבים במרום מגדל השן שלהם, ואוטמים את ליבם לשוועת בני עמם. זה בדיוק, ואנחנו רואים את זה בפסיקות של בג"ץ ובכלל. אני רוצה להעלות כמה נקודות שעלו בפרסומים שאני העליתי. אחד, אמרו, רגע, מה עם ביטוח? לא היה ביטוח. היה ביטוח, גם היה, חברת הביטוח מתנערת בתואנות שווא, שהיה מדובר בתקופה של שיפוטים והכל. אבל יש פה עוד משהו. הבאר שבעים מכירים את אבא. אבא הוא דמות מאוד ידועה בבאר שבע, מיתולוגית, בעל חנות רהיטים. האיש הזה, במשך חודשים, הסתיר מהמשפחה, שנים. כי הוא לא רצה לצייר אותם, כן, ונפטר חד משמעית משברון לב. עכשיו, אני רוצה ברשותך לנצל את הפלטפורמה, כי שאר הערוצים מתעלמים, זה לא פופולרי להתעסק בדברים כאלה. זה לא חיילי צה"ל שצריך לשפוך את דמם או דברים כאלה, או שופרות מיטה. המשפחה צריכה לשלם סכום אסטרונומי. 1,400,000 עד 4 לינואר, זה תשלום אחד. אז איך אתם מתכוונים להתמודד עם זה? תני לי רק רגע לסיים. כאן נקרא עם ישראל לתת תשובה ציונית הולמת לרוע הצרוף. הרוע הצרוף זה עצם העובדה שאפשרו לו בכלל לעתור לאותו תומך טרור. אז המשפחה הקימה מיזם שנקרא אבא נתן הכל עכשיו תורנו, ואני רוצה מכם, מכל אחד ואחת שיושבים כאן, כי זה נוגע, זה חלק מהמלחמה, זה חלק ממלחמת התקומה. לתרום כפי יכולתכם, אתם תוכלו למצוא גם אצלי בדפים, וגם לרשום את השם הזה, אבא נתן הכל עכשיו תורנו, ולהראות, להפקיע את חומת הרוח שחייבים להפיל אותה, והיא מצופפת שורות, ואנחנו רואים את זה כחוט השני, העובר מפרשת הפצ"רית שסרחה, כן. ועד ההתנכלות. אני מזכיר לכם שאותו בג"ץ אוסר על הריסת בתי מחבלים. רק נגיד שכמובן אנחנו איתכם בסיפור הזה, ואני מקווה שבאמת תצליחו לעמוד באירוע הזה, אבל... למה שהציבור לא יראה את הסרטון? לא, כן, הסרטון עצמו אפשר להראות אותו? אפשר, בוודאי. יש לנו אותו? לא, אני העברתי את הסרטון, בוודאי, אבל ביקשתי, רק שנייה, ביקשתי שתשטפו את הפנים. אז לכן, אז בקונטרול לא הספיקו את זה, זה כאלה... אנחנו ננסה להראות אותו עוד כמה דקות, אני לא סירב לצפות. לא, אבל תשמע, אבל היא מעלה כאן נקודה, תשמע, כל אחד, כל שב"ח יכול להיכנס לישראל, אתה מכיר את תופעת השב"חים היטב בבני ברק. ולתבוע כל אחד פה. יש עוד עובדה, רגע. הנה, והשופט יצחק עמית לא נעל, או לצפות בסרטון שהוא מביא הוכחות שהכל מופרך. אם לא נעל, אני רוצה רגע, ברשותכם, באמת, אני חייבת לומר, אנחנו באמת פתחנו בקמפיין של גיוס המונים. לי מתהפכת הבטן, כי מאוד מאוד קשה לנו גם כמשפחה לפתוח את הקמפיין הזה ובכלל לקדם אותו. אנחנו הבנו שאין לנו ברירה. יצחק עמית הצמיד לנו אקדח לרקה ואמר לנו או 120 יום 1,400,000, או במידה ולא תעמדו בלוחות הזמנים, אז זה יהיה 3 מיליון. זאת אומרת, הוא שיקר ואותי הוא מעניש. ובאמת מתהפכת לי הבטן, כי זה לא משנה אם 100 שקלים האלה יוצאים מהכיס שלי, או יוצאים ממנחם לוי שיתרום לי אותם, הוא לא ראוי לשקל, מדובר בהונאה בחסות החוק. ואני רוצה משפט אחרון, איפה השרים שלנו? ומי שלא הבין, הסיפור פה הוא לאומני... חד משמעית, אבל אני גם מנסה להבין, איפה השרים שלנו? אני פניתי לכל השרים בממשלה, פניתי לבן גביר, פניתי לאפרת רייטן שכל היום צועקת נגד המשפט של נתניהו, פניתי לגדעון סער, פניתי ליאיר לפיד, פניתי למלא שרים, כולם מתעלמים, במקום שהם ייקחו את פסק הדין ויצעקו, פשוט יצעקו, יגידו, בוא'נה, יש פה פתח לפלסטינאים, לשב"חים, לגמור אותנו כיהודים. איפה אתם? אוקיי, אסנת, אז אנחנו נמשיך ללוות, אנחנו גם נשמח להראות בהמשך. תבואו אלינו שוב, תראו לנו את הסרטון אחרי שנטשטש אותו, ונראה גם מה מתקדם עם האירוע הזה. רן, עוד מילה? משפט אחרון. כן. אמרתם יפה. לטרור יש תצורות רבות, וזה טרור לכל דבר. הטרור הוא גם טרור כלכלי, הוא טרור פסיכולוגי. אני רוצה לציין עובדה מזעזעת, שבפסק הדין הראשון, מה אמר להם השופט? אנחנו לא נכנסים בחזרה לסיפור הזה. זה משפט חשוב. אז רן, אתה נשאר איתנו גם בכל מקרה באולפן, עוד נשמע עוד דברים שלך, עורכת הדין אסנת סרוסי ברגר.
תודה רבה שבאת, תודה רבה. וכאמור, תירתמו לעזרה. יש פיגועים שעושים שהם